מחפשת, כאילו אם קורה לך זה רע בחיים, קודם כל תגידי, אני אשמה, עכשיו תבדקי איך. כאילו, במקום לבדוק מי אשם, קודם כל תניחי שאת אשמה, ועכשיו אני רק תחפשי למה אני אשמה. יפה. עכשיו, למה את אשמה, זה בעצם שם עלייך את כל המשקל, את כל הזה. עכשיו, אבל ברגע שזה שם עלייך את כל המשקל, אז גם את יכולה במכה אחת גם להעיף אותו. איך את מעיפה אותו? שאת פשוט נותנת למשקל לרמוס אותך. זאת אומרת, יאללה. תבינה, אם יש לך איזה צרה, איזה בעיה, פשוט תנסי להבין למה כל האחריות לבעיה היא רק עלייך, וכשתהי משוכנעת שהיא רק עלייך, למה היא רק עלייך? כי את לא רוצה את זה. אחרי שתביני שכל הבעיה היא רק עלייך, אז פשוט תגידי יאללה, אז לא אכפת לי שזה יקרה, ואז נגמר הבעיה. נכון, ואז נגמר הבעיה. זה, הבנת את זה? כן. יפה. עכשיו בוא נלך לפתרון היחסי. עכשיו בואי נחשוב בהיגיון. פתרון יחסי זה אומר צריך להציב מטרות ויעדים. אוקיי? אז בואי נציב מטרה. מבינה איך עובד פתרון יחסי? כן. פתרון יחסי זה אומר קודם כל להציב מטרה. כדי לפתור, כדי לשנות את המציאות, צריך להציב מטרה ברורה. או לפחות כיוון. יש פה חברה שמכילה את כל הבעיות? כי יש פה הרבה בעיות, כביכול שאני רואה הרבה. לא, אין. את רוצה פתרון לכל הבעיות? אחד. לכי לא שווה, אין, נגמר. אז כאן מטרה. לא, עכשיו אנחנו צריכים אסטרטגיה, לראות, כל הסיפור. אז אני, המטרה שלי הראשונה, המטרה שרוצה להציב ביחסי, זה בעצם מטרה ש... כבוד, עצמי. של מי? שלה לעצמה. אוקיי, את רוצה לגרום לה לכבד את עצמה יותר? כן. את רוצה שהיא תכבד את עצמה? ברגע שהיא תכבד את עצמה, אז היא תהיה מודעת לגוף, היא תהיה מודעת להתנהגות, היא תהיה מודעת למון דברים. קשה, קשה איתך. תגידי, אני חושבת שכשהיא תהיה מודעת לעצמה. אני לא אומרת את זה, אני חושבת את זה. באמת? אני יודעת שאני חושבת את זה. תקשיבי, אין לי מושג, אני לא יודע מה את חושבת, אני יודע מה את אומרת. אז אני לא אומרת... את אומרת, כשהיא תכבד... את אומרת... אני חושבת... מה אמרת? כשהיא תכבד את עצמה, אז... לא, לא. כשהיא תכבד את עצמה, אז אני חושבת שהיא תדאג ל... יכול להיות גם הפוך, יכול להיות שהיא תתחיל לכבד את עצמה יותר, אז המצב יידרדר, או שהמצב לא ישתנה. מאיפה את יודעת מה יהיה כשהיא תכבד את עצמה? כן. אפשרי, ואז יהיה אפשרי... שיהיה שינוי או לא יהיה שינוי. את חייבת לדייק. אין לי מושג מה את אומרת, רק תדייקי. אז אני חושבת ש... לא, אז בואי נתחיל מהתחלה. קודם כל בואי נגדיר מטרה. מה מפריע לך? אז בואי נראה. מה את חושבת? את רוצה שיהיה לך טוב? אני חושבת. תראי, יש פה כמה דברים. אחד, אמרת רע לך מזה שאת לא יודעת איך לעזור לה. שתיים, רע לך מזה שרע לה. ושלוש, רע לך מזה שהיא תלותית. כשאת חושבת שהיא תהיה תלותית, היא תלותית עכשיו. מה הכי מציק לך? כולם שווה. טוב, מי את רוצה לבחור קודם? עוד פעם... טוב, את רוצה שהיא תשנה את החיים שלה? בואי נעשה אסטרטגיה יותר גדולה. את רוצה שהיא תשנה את החיים שלה? כן. אוקיי, עכשיו בואי נלך באופן עקרוני. מה את חושבת שיכול לגרום לה לשנות את החיים שלה? אני חושבת... חיבור לגוף. חיבור שלה... אני חושבת... בואי נגדיר מטרה. המטרה היא, הגדרת מטרה. המטרה היא לגרום לה לשנות את דרך חייה והתנהגותה. נכון? אוקיי, כן. בצורה שתראה לך יותר הגיונית. כן. ועכשיו, מהו הדבר? בואי ננסה למצוא דבר, או כמה דברים, אבל רצוי שזה יהיה אחד, דבר, שאם הוא ישתנה, אז ממילא היא תשנה את ההתנהגות שלה, והדיבור שלה, וכו' וכו'. מודעות, אני קורא לזה. כאילו. מודעות? מודעות. כן, מודעות. אוקיי, זה את חושבת? כן. אוקיי, מה זה אומר מודעות בעינייך? אוקיי, לא משנה מה זה אומר מודעות בעינייך. בואי נתקדם. זאת אומרת שכרגע השאלה היא בעצם איך את גורמת לה להיות ביותר מודעות. זאת השאלה. בדיוק. יפה. אז איך את יכולה לגרום לה להיות ביותר מודעות? בואי נקרא לזה מודעות עצמית. כן. נכון, איך את יכולה לדעת? מה אני עשיתי? מה אני חושבת שעשיתי? אוקיי. לא, תראי אם זה עובדה או פירוש. אל תשגעי אותה. אם עשית, תגידי עשיתי. אוקיי. לא, אל תגידי אני חושבת שעשיתי. לא, כי את חייבת לדעת. כאילו, מה העובדה עשיתי ומה פירוש? להגיד, אני חושבת ש... אוקיי. אז מה עשית באמת? מה שעשיתי זה... ניסיתי לדבר איתה על המון המון דברים. כל הזמן... על הכל.
ניסיתי לדבר איתה. ודיברתי, כן? ו? לא קרה מזה כלום. כלום? לא. כי אני מדבר איתך כמה זמן ולא קורה מזה כלום. אתה מניח. לא מניח, אני רואה במבחן התוצאה, אנחנו באיזה בצעת מזוי, היא אשמה, החושים אשמים. אוקיי. היא רואה, זה בעיה, זה גם לא יצא כלום, עוד לא הבן שזה סובייקטיבי, כאילו מה, את לא... אוקיי, אז דיברת איתה על המון נושאים, אוקיי. זה בעיקר. אוקיי, אז מה את חושבת שאפשר לעשות? יש רעיון אחר שאני לא מודעת עליו. אוקיי, אז בוא נתחיל מההתחלה, בסדר? היא רואה שיש לילדה שלה בעיות התנהגות בעיניה. בוא נגדיר את זה יותר מדויק. היא רואה שהיא חושבת שהילדה שלה מתנהגת בצורה מסוימת, והיא מפרשת את זה כבעיות, וזה גורם לה להרגיש רע, והיא חושבת שאם הילדה שלה תשנה את המודעות שלה, ששאלה מה זה אומר, אבל אם היא תשנה את המודעות שלה, זה מגדיל את הסיכוי, בעיניה, היא חושבת שאם היא הילדה תשנה את המודעות, זה מגדיל את הסיכוי לכך שהילדה גם תשנה את התנהגות וכו' וכו', בצורה שתראה לה יותר הגיונית. לכן הגדרת המטרה בעולם היחסי שלנו, זה איך גורמים לילדה לשנות, לפתח את המודעות. למצוא. שהילדה תרצה שהיא מודעת. לדוגמה, לא, זה לדוגמה, זה דרך. אם הילדה תרצה להיות מודעת, הוא עכשיו נגיד נתן לך טיפ. מה הוא נתן טיפ? כן. הוא אמר לך, אם את תצליחי לגרום, הוא אמר משהו, הוא אמר כזה דבר. כדי לפתח מודעות, אחד הדרכים זה על ידי שגורמים לאדם לרצות לפתח מודעות. עכשיו הוא אומר, עכשיו אני אוסיף, ואז הוא אומר, תגרימי לה לרצות לפתח מודעות, היא תפתח מודעות. ועכשיו אני אוסיף, איך את יכולה לגרום לה לרצות לפתח מודעות? מאוד פשוט. מה היא רוצה יותר מכל? להיות מושרת, להרגיש טוב, נכון? ועכשיו, אם את תצליחי להראות לה שמודעות באופן כללי עוזרת, אולי זה יגרום לה לרצות להיות מודעת. לדוגמה, נניח שיש לה איזה בעיה בחיים כלשהי, ותעזרי לה לפתור אותה, בעיה קטנה באיזה תחום אחר בכלל. והיא תראה שזה פתר לה את זה באמצעות מודעות, אז יכול להיות שגם בשאר התחומים יעניין אותה עכשיו לפתח יותר את המודעות. לדוגמה. סתם כיוון. עכשיו, בואי תסתכלי, בואי עכשיו ניתן לך מה שאני חושב, בגדול. הרעיון הוא, כל מה שסיפרת על הלדה שלך, כל הדברים החמורים שהיא עושה ועשתה, אוקיי? ועוד תעשה לך. זה הכל נובע מחוסר סדר במחשבות, בתכלס. אני בטוח שהחדר שלה נראה מבולגן. נכון? איך אני יודע? כי יש מצלמות מעקב. אחרת לא הייתי לוקח סיכון, להגיד אני בטוח על משהו שלא ראיתי בעיניים, אין דבר כזה. נכון. זה לא אכפת לנו. טוב, תקשיבי. קודם כל, אני אתן לך עכשיו תשובה בנאלית, אבל חכמה. איך שאומרים? תהיה דוגמה אישית. את צריכה להתחיל להתנהג בצורה מודעת. לא רק להגיע למפגשים של מודעות, גם להתנהג בצורה מודעת. מה זאת אומרת להתנהג בצורה מודעת? לדוגמה, כשאת מדברת, אני אתן לך דוגמה. נניח שהילדה שלך אוכלת רק כי היא בדיכאון. ונניח שהיא בדיכאון כי היא חושבת שהעולם אכזרי. עכשיו, השאלה היא איך אנחנו גורמים לילדה לחשוב שהעולם לא אכזרי. או שהוא פחות אכזרי ממה שהיא חושבת שהוא, אוקיי? ואיך עושים את זה? אז אני אתן לך דוגמה. נניח שכל פעם שאת מדברת איתה על משהו בעולם, במקום להגיד הוא טיפש, תגידי אני חושבת שהוא טיפש. או תגידי אני רואה שההתנהגות שלו טיפשית. או תגידי בעיניי ההתנהגות שלו טיפשית. עכשיו, כשהיא תנסה להבין אותך, היא תעשה אחר כך את ההשלכה לגבי החיים שלה. ואז כשהיא תחשוב על מישהו שהוא טיפש, אז היא תגיד אני חושבת שהוא טיפש. זאת אומרת, את יכולה לעשות, אני סתם נותן, אפשר להביא פה מיליון אסטרטגיות. אני נגיד נותן לך דוגמה איך נגיד לגרום לה להטיל ספק במחשבות של עצמה. בלי להסביר לה את זה בכלל. על ידי שאת מראה לה שאת מטילה ספק במחשבות של עצמך, וגורמת לה להבין את התהליך שעובר עלייך ותעשה השלכה לעצמה, ואחר כך תשמעי את הוידאו עוד פעם. עכשיו נסביר עוד פעם. לדוגמה. אני אתן לך דוגמה, לדוגמה. נגיד שהיא בדיכאון. למה את חושבת שהיא בדיכאון? כי היא חושבת שנגיד לא אוהבים אותה. אין לחברים. אז מה אם אין לחברים? אוקיי, מה שמפריע לה זה שאין לה חברים, בוא ניתן דוגמה, נגיד, מה מפריע לה שאין לה חברים? לא, דקי, מפריע לה שאין לה חברים, מפריע לה משהו שנגרם בעקבות זה שאין לה חברים? משהו שנגרם. נגיד משעמם לה, לדוגמה, על מה היא מתנגיד משעמם? עכשיו בואי תראי דוגמה, לאיך את מוציאה אותה מה שהיא אמור. לא, בסדר, דוגמה. זה תכונה הכי נפוצה שכל הזמן עולה כל הזמן.
להתנהגות. מה שאת צריכה לעשות, זה להתחיל גם את להתלונן על זה שמשעמם לך. תראי אסטרטגיה. אם מסתכלת על אירוע שלא משעמם לי, אז היא כאילו... את רוצה להקשיב? כן. אסביר לך. מעכשיו, את מתחילה להתלונן על זה שמשעמם לך. אוקיי. עכשיו, לא באופן גורף, כל הזמן משעמם משעמם לי. מצד האמת, כל דבר הוא גם משעמם. תתחילי לבטא את זה שגם לך משעמם. ותראי לה איך את מתמודדת עם השעמום שלך. יכול להיות שהיא חושבת, אמא שלי לא משעמם לה כי משהו מסוים, אבל היא לא יכולה להתמודד כי היא סיפור. אז את צריכה להראות לה שגם אצלך יש בעיית שעמום, אלא שאת מתמודדת עם בעיית השעמום הזאת. לדוגמה, נגיד שאת עושה כלים, תגידי, אוי, כמה זה משעמם לעשות כלים. ושהיא תשמע, אז תגידי, כן, אבל אני יודעת שיצא לי מזה טוב, אז אני עושה את זה. לדוגמה. עכשיו, הכנסת לזה בראש. או נגיד לדוגמה, איזה תכנית משעממת. כן, אבל זה לא, לא רק משעמם, כי גם אפשר ללמוד מזה משהו. סתם, על התוכנית בטלוויזיה. הבינה, תשתמשי בביטויים שלה. כאילו, הזדהות איתה. ואז תלבישי את הפתרון. אז אחר כך שהיא תתלונן משעמם, אז בראש יקפוץ לה כזה, רגע, אולי זה פתרונות שאת... מה הבנת? סתם דעתי לך רעיון. אפשר להביא מלא רעיון. שלא עלו לי כל החיים. נו. פשוט כשאני אקח את הדוגמה של השעמום. לדוגמה, לקחת, בדרך כלל הסברתי את זה הרבה פעמים במילים שונות. לקחת את המילים שהיא משתמשת, ליצור הזדהות, אסטרטגית, לקחת את המילים, על מה היא מתלוננת? שזה שהיא בודדה, נגיד, איזה מילים היא אומרת? תגיד שעמום? כן, שעמום. אין לי חברים. אין לי חברים. עכשיו, נגיד על אין לי חברים, תשדרי גם את שאת מרגישה, רגע, אין לי חברים, או שהיא, לאיזה חוויה, אין לי חברים זה עובדה. אין לי חברים, אני יכולה לצאת איתה מהבית. אז מה מציק לה, שהיא לא יוצאת לבלות? כן, שאלה עם מי, לבד, שהיא בודדה. לא, יפה, הבדידות, אז תשתמשי ב, אני בודד, בודדה. אבל מילים שאסוציאטיבית יתחברו לה בראש אליה, אני רוצה שכל פעם שהיא אומרת אני בודדה, שאוטומטית תקפוץ על הראש גם אם יש לי בודדה. כאילו, גם אם יש לי חובה בדידות, לא בודדה, חובה בדידות. או נגיד, אני לא מבלט מספיק, שגם יקפוץ בראש, גם זאת וזאת וזאת, גם היא לא מבלה מספיק. אוקיי? עכשיו, כאילו שיהיה לה הקשר בראש, שאינסטינקטיבית כשהיא תרגיש, רע לי, אני בודדה, אני לא יודעת מה לעשות. דברים השני. היא תגיד, כן, רגע, אוטומטית שיקפוץ על הראש, שהיא תזכור שבסוף שבוע האחרון את התלונן שאת בודדה, שאין לה חברים ושם משם לך בבית. לא, לא, רגע, חכי. קודם כל, קודם כל שהיא תגיע לדמיון. קודם כל שיהיה לה בדמיון שלה, שיהיה לה השוואה. עכשיו, כשאת מתלוננת על זה שנגיד את בודדה וזה וזה, אני אתן לך דוגמה. נגיד בסוף שבוע, נגיד את יוצאת לעשות הליכה, נגיד. כן. נגיד, אז לפני שאת יוצאת מהבית, 5 דקות לפני כן, 10 דקות לפני כן, תגידי, משעמם לי, אני לא יודעת מה לעשות, לא יודעת מה לעשות. ואז תגידי, ואז תגידי, טוב, יאללה, אני אעשה הליכה כדי שלא ישעמם לי. יפה. ואז שיקפוץ לה, משעמם לי, משעמם לי, משעמם לי, אז אחר כך יקפוץ לה, אולי אני אעשה לך כדי שלא ישעמם לי. ומה אנלוגיה לאוכל? אנלוגיה לאוכל? עכשיו, בוא נגיד דוגמה, נגיד שאת רוצה ללמד אותה, נגיד לאכול פחות. כן. עכשיו, למה היא אוכלת יותר? מהמון סיבות, מהמון בעיות רגשיות. עכשיו, בואי נניח שהיא אוכלת מתוך לחץ נפשי, מתוך זה שהיא מרגישה. עכשיו, מה שאת צריכה לעשות, בסדר, בסדר, באמת, זה קטע. תסתכלי, מה שאת צריכה לעשות, זה אני אתן לך דוגמה, נגיד שאת רואה אוכל טעים על השולחן, תגידי, וואלה עכשיו אני הולכת לאכול את כל מה שיש פה. למרות שאני הייתה בטוחה בזה שסגור. לא משנה, לא משנה, בוא נתקדם. לא, כאילו שהיא לא בלופים. כל הסיפור פה זה לופים. וואה, זה לופ כזה, היא, מה איתך? אתן לך את הלופים שלה. עכשיו, לדוגמה, נגיד, אני אומר לך, נגיד על אותו אסטרטגיה, נגיד, תצרי איתה הזדהות. לדוגמה, נגיד שהיא רואה אוכל, היא אומרת, או, הנה, עכשיו אני יכולה לעשות מה שבא לי, אף אחד לא אומר לי מה לעשות, אני אוכל כמה שאני רוצה וזה. נגיד, מה היא אוהבת לאכול, לדוגמה? לחם. לחם. את אוהבת לאכול לחם? לא. מעכשיו? מעכשיו את לא אוהבת לאכול לחם, את לא, מעכשיו את לא אוהבת לאכול לחם, את משדרת לה שאת אוהבת לאכול לחם. הייתי, וואלה, איזה לחם טעים. על מה שהיא זה. כאילו, פעם כל תצרי הזדהות. שהיא לא תחשוב... שהיא אוכלת, אני אומרת, איזה טעים, את לא שתוכל. לא, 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 לא. נגיד שאת רואה אותו אוכלת לחם. כן.
היא מבטאת הנאה כלפי האוכל? כן. מה לדוגמה נגיד? איך? איזה מילים היא משתמשת? איך היא מבטאת את הנאה? לא, לא במילים. אף אני אומרת? אוקיי, אז תתחיל לשאול אותה איך האוכל. מה זה? בסדר, לפעמים שאני שואלת. תגיד טעים? כן, טעים מאוד. יפה. זה המילים שהיא משתמשת, טעים מאוד, זה המילים? זהו, נקודה. אוקיי, אוקיי, אבל היא מבטאת את זה שהיא נהנית מהאוכל? לדוגמה, אחרי האוכל היא אומרת, איזה ארוחה טובה הייתה, לא יודע מה, כלום? אוקיי, היא מאוד נהנית מהאוכל, את אוכלת איתה, דרך אגב, או את אוכלת בנפרד? בנפרד. לדוגמה, אז תתחילי לאכול איתה, אז אולי היא גם תיכנס לפרופורציה. אני אוכלת גם איתה, אני אוכלת. לא, לא, אז תתחילי לאכול איתה יותר, ואז היא תיכנס לפרופורציה, נגיד כל פעם שהיא רוצה לאכול, תשבי לידה לאכול. עכשיו, כל פעם ש... עכשיו, את מראש תגידי לה, אני היום אכיל לשנינו ארוחת צהריים, בסדר? או מראש תזמי לאכול איתה, או תגידי לה, כשתרצי לאכול, אני אכיל לשנינו. עכשיו, תעשי את זה בהפוכה. אני אוהבת אותך, כשאת הולכת לאכול, אני אכיל לך אוכל, אוקיי? אז היא לוקחת את זה בטבעי. עכשיו, כשאת אוכלת לידה, אז קודם כל זה מכניס לפרופורציה לגבי כמה היא אוכלת. כי אין לה למה להשוות, אין לה בסיס השוואה. לא עניין. זאת נקודה. היא אוכלת. אותך צריך לפטר. אל תגידי, זה לא העניין. אל תגידי, זה לא העניין. תגידי, אני לא חושבת שזה העניין. אני לא חושבת שזה העניין. מה עוד פעם? אני לא חושבת שזה לא העניין. אולי זה העניין. אולי פה קבור הכלב ודווקא זה העניין. אני חושבת שלא. את חושבת שלא? אני שמח. אז אני חושב שכן. מה לעשות? אני מסביר לך. בודקים. לא, לא בודקים. אני לא חושב שזה כל העניין. אני לא חושב שכל העניין שהיא לא יודעת כמה היא אוכלת. אני לא אומר שזה כל העניין. אבל זה חלק מהעניין. שיהיה לה במודעות שהיא אוכלת מעבר למה שמישהו אחר שושב לדע אוכל. קודם כל שיהיה לה במודעות. אני חושבת שהיא מודעת לזה. אני חושב שהיא מודעת, אני יודע שהיא מודעת לזה לא מספיק. למה? כי אין לה קונטרסט. ברמת העובדה, כשאתה אוכל, יש לה הרבה פעמים. אני לפעמים מסתכל בחדר. יש לה הרבה פעמים. יש לה הרבה פעמים. הרבה פעמים. אבל לא מספיק. מלא פעמים. שמעת מה אני מסביר לך? יותר. עכשיו, את צריכה לשדר לך. באמת? איזה קטע? כל היום, אז זה כאלה, אני לא יכולה לממש את זה. כשה, נו, כשה, היא בכלל מתה, ואתה לא יכולה להחזיר את הגלגל לאחור. לא, אני אומר, כשה. אם שמעת קצת עבודה, היא כבר נראה לי חזרה אחורה. טוב, זה לסבול. את עושה איתה, אני מנסה עכשיו לתת לך אסטרטגיה נוספת. נוספת. תראי, כדי להימנע מאכילה, מאכילת יתר, יש לך בספר הזה כתוב, אבל כדי להימנע מאכילת יתר, בעצם מה שצריך לעשות זה לוותר על היתרונות שבאכילה ולקבל את החסרונות שבהימנעות מאכילה למען היתרונות שבהיעדר אכילה. לא לאכול זה חיסרון. לא לאכול עד שאתה מת זה גם חיסרון, אבל היתרון שאתה לא מת מהאוכל, אוקיי? עכשיו, היא צריכה לחוות בדמיון, באמונה שלה, כי כל התהליכים של חצי שכל לחצי אמונה, היא צריכה לראות מישהו שייצג לה כל נגדי שקיים בתוכה. זאת אומרת, יש בתוכה קול שאומר לה...